1. הנשמה רוצה
תענוג רוחני לא רוצה תענוג גשמי. התענוג הרוחני הוא בקשר עם הבורא. כאשר אדם, אומר הזוהר הקדוש, שאם אדם קונה את הקשר הרוחני הוא זוכה לשכינה הקדושה. ואם לא, אז מה שנדמה לו שיש לו גוף גשמי, אומר זה לא הגוף. הבשר והאור של האדם, כאן כותב במשפטים, בזוהר משפטים, אומר, מה שנראה לך כגוף זה בכלל לא גוף. הבשר והאור של האדם זה רק לבושים, הם הולכים לאפר. גוף אמיתי יש לאדם רק ברוחניות, ורק אם הוא קונה את השכינה הקדושה. לכן חייב לקנות גוף רוחני. איך עושים את זה? צריך להתעורר. הקדוש ברוך הוא מאיר אותנו, והיום זה יום ההתעוררות שלך. אומרים לך, אתה כבר לא קטן, בתורת המשחקים אתה כבר לא יכול להשיג. אם אתה רוצה להשיג משהו, אתה משיג על ידי תורה ומצוות. למה? אתה נכנסת ללוחמים, לאלה שבאים לתקן ביחד. יש לנו עכשיו עוד שותף כדי לתקן את המציאות. למה מניחים תפילין? מה התפקיד של התפילין בעולם? התפילין, אומר הזוהר, שאם אדם מניח תפילין, הוא בצלם המורה, אומר את זה בתיקוני הזוהר. מה זה צלם המורה אומר? שהתפילין שנמצאים בראש, הם מסמנים לנו את המוחים שאליו האדם צריך לשאוף. יש בפנים כל מיני פרשיות, לא כל מיני מיוחדות, שמספרות לך, אתה צריך לשאוף למוחים שהם מוחים גבוהים. ואם המוחים האלה, שאתה תשאף אליהם, המוחים הרוחניים האלה של דרך התורה, תזכור כל מה שאתה צריך לשאוף אליהם, אז תלך בדרך אמיתית. הדברים האלה הם דברים רוחניים. אם אדם לא שואף לדברים רוחניים ונשאר ברצונות הגשמיים, אז הוא אומר כמו המשוגעים. איך המשוגעים אומרים? איך הם אומרים? העיקר הבריאות. נכון. המשוגעים אומרים העיקר הבריאות. לזכור את זה טוב. איך יכול להיות שהעיקר הבריאות? הבריאות, הגוף, זה הכי חשוב? כך אומרים המשוגעים. גם המשוגעים אומרים שצריכים לעשות מה שהרוב עושה. הם חושבים שדמוקרטיה זה השיטה הנכונה בעולם. השיטה הנכונה בעולם היא שיטה של מלוכה. צריך להיות מלך. רק אנחנו לא יודעים מי צריך להיות המלך. אבל בעזרת השם יבוא מלך המשיח. ואז נראה שהשיטה הנכונה, כמו אצל האדם, השיטה הנכונה היא שיטה של מלך. המוח צריך להוביל את האדם. הנשמה צריכה להוביל את האדם. אם הנשמה מובילה את האדם, האדם מסכים לקיים תורה ומצוות. האם אתה עומד בדיוק במקום, מבחינה ביצונית, כסימן, אני יכול להיכנס למקום של התעוררות. אני יכול להיכנס למקום שבו אני יכול להתעורר לעולם רוחני. אני לא רוצה להיות יותר בעולם רוחני, אבל הגוף שלי נמצא פה. אני צריך להבין שהעולם הגיחור הוא אמצעי או לא מטרה. אתה יכול להמשיך לשחק, אתה יכול להמשיך לנצח בפינג פונג, הוא ניצח אותי בפינג פונג. אתה יכול להמשיך לשחק, אבל אתה צריך לדעת, יש זמן לשחק וזמן ללמוד תורה, והדרך החשובה, המטרה האמיתית בחיים, היא מטרה רוחנית. צריך להתעורר אליה, ואנחנו הגדולים גם צריכים להתעורר אליה. כל אחד צריך לשאול את עצמו, מה באמת אני רוצה לחיות? כשאני שואף למשהו, כשאני מסתכל על החזון שלי בחיים, מה אני חושב על עצמי, מה אני אהיה בעוד 5 שנים, עוד 7 שנים, עוד 10 שנים, כשאני מסתכל על עצמי בעוד 10 שנים, מי אני רוצה להיות? האם המחשבות שלי אני רוצה להיות עכשיו אדם יותר אוהב, אדם עם מחשבות שהן יותר ממוקדות בתפיסות רוחניות, או שאני רוצה שיהיה לי בית יותר גדול, מכונית יותר יפה, נעליים יותר מבריקות, מה אני רוצה לחיי? לפי השאיפות שלי, לשם אני צריך להגיע. לשם אני גם אגיע. לכן אני מאחל לך גביר. האמת, אני אפילו לא צריך להגיד לכם, כי אני יודע שאתה בן ילד צדיק. ככה אנחנו מבינים אותך, באמת אני גרף. ולכן אנחנו מבקשים למורה יתברך שיסייע לך, שבעזרת השם תהיה מרוכז בדרך תורה. אין דבר אחר מתורה,
כאשר אדם שם את ליבו, מחשבתו, בדרך תורה, יכול להצליח. זה לא אומר שאין דברים מסביב, אבל התורה היא הדבר המרכזי בחייו של האדם. כאשר תלך בדרך כזאת, גם אם אתה רואה רבים מסביבך, שהם לא נמצאים בכיוון הזה, אל תקשיב. הרוב לא קובע. בדרך רוחנית היחיד קובע. בעזרת השם, שהוריך נזכו להשיג הרבה לחם ממך, שהרשבים, סבתות, הדודים, האחים, הקהילה, שכולנו, שעם ישראל, נזכה לקדם אותך כצדיק, רק בשביל החידושים טובים בתורה, תצליח בכל אשר תלך. שלום, אני רוצה לברך את הרב בן סימן על הקהילה.